יובל שמעון, רובי, תגידו לי את זה בשלוש שמות. הכי נורא בוכה, בבקשה. ערב טוב. אני רפאל רובי, אבא לשתי בנות בת שמאל. בגלל גירושים אני ובנותיי נשתפנו לכלב, מרכז קשר, במשך שנה וחודשיים. שם התעללו בי, אגלה גרבוץ, מנהלת מרכז קשר תל אביב. דחפה אצבעות לצלעות שלי. כדי להביא אותי לאלימות, דבר שלא קרה. קראו לי טרוריסט, סבוטר, סגרו את המדבר כשהייתי מגיע למרכז קשר. צעקו אליי שניגנתי בכינור לילדות. עשיתי זאת כי הם סבלו קשות מהסתת האם וניקום מצדם. נתנו להם להיכנס, לעקוב אחריי, ולמרות שהיא הייתה מסיתה את הבנות מול הצוות, רק לאחר שש תלונות במשטרה, התופעה חזקה. הרווחה ארגנה צוות טלוויזיה להגיע למרכז קשר תל אביב ולהכין כתבה יחצנית. הם צילמו זוג מזויף ומרוצה ואסחו על אבות האחרים להתקרב לעיתונאים באיום שיבוטל המפגש. ביום זה הביאו סוכריות והכניסו שוטר שערך חיפוש גופני על כל אחד מהמבקרים, כולל אותי. אני השקעתי המון בקשר שלי עם הבנות, למרות שלא התאפשר לי בזמן הנתון ובתנאים האלו המגבלים לחלק חדר קטן עם עוד חמישה אבות וילדיהם, כמו בכיתאות לשעבר. כשכל אורי רב על משאבים מוגבלים כמו צעצועים למשחק או על שולחן. במרכז כלא מנסים להסיט אורים אחד נגד השני כדי לשמור על שקט. מבטיחים פריבילגיות למי שמוכן להלשין על אורים אחרים, ממש כמו שיטות הקאפו והיודנרייט בגטאות. יש אורים שנופלים בפח ומוכרים להרילה אבות אחרים בתמורה לטובות הנאה. היו שהשתכנעו לפי עדות של בנימין שיקו ממש, שמחר אותי להרילה גרבוז. אורים אחרים בחרו להישאר עם ראש איתן ולא להישבר ולא למכור אבות אחרים למאבק בתמורה לטובות הנאה כאלו ואחרות. כיום אני וקבוצתי לב אמיץ ועוד קבוצות אחרות פועלים לסגירות מרכז קשר. ספי שם טוב פועל למיגור התופעה של תלונות עכשיו שמאפשרות לטעון אלימות ולהכניס למרכז קשר, דבר שמבסס את האם כאורי הדומיננטי ומוציא את האב מחיי הילד. אנחנו פועלים לחץ כלכלי, משפטי וחברתי כדי לגרום לסגירתם של מרכזי קשר. אני מפרסם חוזים של העיריות עם מרכזי קשר בכל מקום בו מתקיים מסחר עם מרכזי קשר. אני נלקוט צעדים נגד כל ארגון או חברה שתמשיך לשתף פעולה עם מרכזי קשר. אני מבקשים שכל מרכזי קשר יהפכו למוזיאונים או מרכזי תרבות, ושרק שני מרכזי קשר יישארו לתקופות קצרות למטרת תפעול בלבד. במקום מרכז קשר מציע תוכנית מסודרת לאכיפה, בינתיים אנו קוראים לאף חמתם. תודה רבה לרפאל רובי. לפני שאתם הולכים, נשארו עוד שני דוברים. תודה רבה לרפאל, תודה רבה לאריאל. טל פלדמן, בבקשה. ומריה לזיזי, שתסגור את הערב.